שלום לכל הצופות והצופים, משה דיאלקטיק ישראלי נמצא אתכם בסרטון מיוחד בעברית. אם אתם חדשים בערוץ, אשמח מאוד אם תרשמו, שתפו, שימו לי לייק ותמכו בערוץ. היום אני רוצה לדבר אתכם על הנושא באמת הכי חשוב, אני אומר, והכי ייחודי לטסלה, וזה כל הנושא של האוטופיילט והפול סלף דרייב. מהרגע שהפיצ'רים האלה, הטכנולוגיה הזאת יצאה לרכבי טסלה ב-2014, 2015 וביתר סעט בשנים האחרונות, ובעיקר בשנה האחרונה, עם כל ה-FSD בטא שניתנה לנהגים מסוימים וגם נפתחת לנהגים אחרים, אני מקווה שאני אהיה אחד מהם. כל הנושא הזה באמת תמיד היה נושא מאוד מאוד רגיש, מאוד שנוי במחלוקת, עם הרבה רעש תקשורתי כל פעם שהייתה תאונה, למרות שזה ממש מאוד מאוד קטן. עכשיו בערוץ שלי יש ממש, הייתי אומר, תיקייה שלמה על אוטופיילט, אבל במודלים האחרונים, במודלים החדשים, הטסלה מודל 3 והטסלה מודל Y, שלי יש באמת הזכות שיש לי את שתיהם, קיבלתי אותם רק בחודש האחרון, שבועות האחרונים, ולשניהם יש משהו שלא היה בשום רכב טסלה עד היום הזה. הם כולם בנויים על מה שנקרא Neural Vision, רק מצלמות וחיישנים. אין יותר רדאר ברכבים האלה. עכשיו, למה זה חשוב? שני שינויים מאוד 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 עמוקים בנושא של הפונקציונליות והיציבות והפריפורמנס, הייתי אומר, של הביצועים של האוטופיילט והסלף דרייב. עכשיו, אחד הדברים, הדבר בעיה הידיעה, שהיה הבעיה מספר אחד של האוטופיילט והפול סלף דרייב של טסלה עד לשינוי הדרמטי הזה שעורר הרבה הרבה מחלוקת, היה כל הנושא של פנטום ברנקינג. עכשיו אני יודע שבחדשות ובחקירות מדברים על רכבי טסלה שנכנסו ברכבים חונים, רכבי משטרה, רכבי הצלה, אמבולנסים. אני מבטיח לכם שכל החקירה הזאת תעלה שום דבר, וזה הכל אשמת הנהג. אבל אני מדבר איתכם על דבר אחר לגמרי, על נסיעה רגילה, נורמטיבית, בכביש דוס, כביש, הייתי אומר, הייווי, או שני מסלולים לאותו כיוון, ואחד הבעיות היה הפנטום ברייקינג. זה באמת הייתה בעיה, לצערי, לא שהשתדלתי או ניסיתי לצלם את זה בשידוחה, כי אתה יכול לנסוע הרבה זמן וזה לא יקרה וזה פתאום קורה. אבל זה דבר שעשרות אלפי נהגים, ואני ביניהם, דיווחנו על זה, מתחת קשרים, מעל רחובות שלפעמים האוטופיילט חושב שהוא נוסע במהירות אחרת, בכל מיני סיבות ממש הזויות שהרכב מעט בצורה דרסטית, וממש אם לא תתן לו לעשות את זה הוא פשוט יעצור באמצע הייווי, שזה יכול להיות סכנה קטסטרופלית. ואני יעצתי והצעתי להרבה נהגים להיות מאוד מאוד מודעים לנושא הזה. לי זה קרה עשרות פעמים, ולי יש ניסיון של יותר מ-150 אלף קילומטר נסיעות ברכבי טסלה 3 ו-Y באוטופיילט. עכשיו, במודלים החדשים שיצאו, של המודל S, של המודל 3 והמודל Y, בוא נגיד בשלושה חודשים האחרונים, שטסלה הודיעה באופן רשמי שהנושא הזה של הרדאר הוצע, וזה רק על מצלמות וחיישנים, אני יכול לדווח לכם ככה. נסעתי נסיעה, עשיתי נסיעה של 800 קילומטר בערך, מניו ג'רזי לרוד איילנד. אני עשיתי על זה סרט מאוד מאוד מפורט, אני אשים לכם לינק ואני אשמח אם תצפו בו. ואני, חוץ ממקרה קטנטן ממש, אלא זה טיפה מה שנקרא שיהוק, הייתי קורא לזה, שהרכב פשוט לא יודע מה קרה לו, הוא כזה טיפה העט וזה נפסק אחרי רבע שנייה, לא היה לי אפילו מקרה אחד של פנטום ברנקינג בנסיעות כאלה. ואני עשיתי עשרות כאלה של נסיעות של בין 400 ל-3,000, 4,000 קילומטר, just like that. היו באמת, בלי סוף, מקרים כאלה, ותמיד הייתי נזהר. עכשיו, אני נזהר ומודע ותמיד ערני לנושא של הפנטום ברנקינג ובכלל לנושא של אוטופיילט, אבל לא היה לי אפילו מקרה אחד. אשתי נסע עם המודל 3, אותה נסיעה, מניו ג'רזי לרוד איילנד עם הבן, לקחתו לאוניברסיטה, גם נסיעה של 800 קילומטר, היא נעשה את 99% מהנסיעה באוטופיילט, ולא דיווחה אפילו על מקרה אחד במודל 3, ואני נסעתי במודל Y, אפילו לא מקרה אחד. אז זה מאוד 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 מעניין, וזה מאוד מאוד טוב, זה טוב מאוד, זה לא טוב, זה מצוין, זה פנטסטי. עכשיו, אני לא אומר שזה לא הולך לקרות, אני רק מדווח מה-1600 קילומטר שנסענו בשתי הרכבים האלה, שלא דיווחנו אפילו על מקרה אחד, וכמובן אם זה יקרה אנחנו נדווח. דבר שני שאני יכול כן להגיד לכם,
שהטסלה, בגלל כל התאונות ובגלל כל מה ההתנהגות של הנהגים בכל האוטופיילט, שזה פשוט טיפשי לגמרי מצידם, היא מפעילה בהסכמתך את כל המצלמה הפנימית. ואני יכול להגיד לכם, אגן, אם זה יקרה לי ואני אהיה בצילום, אני כמובן אחלוק את זה איתכם, אבל אם אתה מוריד את העיניים מהכביש, אתה משחק עם הטלפון, לא יודע מה, הסתכל, אתה לא מסתכל על הכביש שהוא באוטופיילט, הוא ייתן לך את האזהרה האדומה הזאת, קח את ההגה לידיים, או תרים את הראש. פשוט ייתן לך התראה שאתה צריך לשים לב. זה ראיתי בנסיעה האחרונה, כמה אינו, שאתה נוסע על אוטופיילט, לפעמים אתה מסתכל 5-6 שניות לפה, אתה פשוט לא זה, והוא נותן את ההתראה הזאת. עכשיו, אני לא יודע אם זה קשור למצלמה, אני מעריך שזה קשור למצלמה, אני לא אומר את זה בוודאות, אבל ראיתי את זה הרבה יותר מבכל פעם. לא היה שום בעיה, האוטו לא סטה ימין ושמאל, האוטו נמצא במסלול אחד, נוסע במהירות 100, 120, 125 קמ"ש, בלי שום בעיה, ואתה רואה שברגע שאתה מוריד את העיניים וזה וזה, הוא פשוט נותן לך את ההזהרה הזאת, אפילו אם זה לשניים, שלוש שניות. כלומר שיש איזה, כנראה אני מעריך שזה החשן בתוך הרכב שעושה את זה. אז מה שאני רוצה להגיד לכם, כל אלה שיקבלו את הרכב טסלה מודל 3 בהזמנה הבאה, אני מעריך שזה נובמבר, חודש הבא, או שאולי חלק מכם כבר קיבלו, אז אני מאמין שאתם אלה שקיבלתם את זה ללא רדאר, ואם אתם נתקלים בפנומנן הזה, כלומר שאתם לא רואים פנטום ברייקינג, או שאתם רואים את ההזהרות האלה, יהיה שמח מאוד אם תשתפו אותנו, תשתפו בסרטון הזה או ברשתות החברתיות, כי זה מאוד מאוד חשוב לדעת. כל פעם שיש משהו שקשור לבטיחות, אני מיד עושה סרטונים וחולק איתכם את מה שאני רואה. אוקיי, תודה שצפיתם, מקווה שזה עזר, נפגש מחר.